אוקיי, אז אחרי שלמדנו להירשם, להתנתק, להתחבר, אנחנו נלחץ כאן כדי ליצור את הפרויקט הראשון שלנו, ונכיר עוד כמה דברים. אם במקרה הפרויקט שלכם נפתח באנגלית, אז כאן אתם משנים שפות. זאת אומרת שאם בטעות קיבלתם את זה, איפה English, ממש ככה, אז אתם לוחצים על settings, כאן יש לכם את כל רשימת השפות, גוללים למטה ובוחרים עברית. אם אתם רשומים לסקרץ', אז זה איך ששומרים עבודה, קובץ, שמור עכשיו וזהו. אם אתם לא רשומים לסקרץ', אז ככה שומרים עבודה, קובץ ואז הורידו למחשב. אם אתם רשומים לסקרץ' ואתם רוצים להמשיך פרויקט קיים, כבר אמרתי, אתם לוחצים על המשתמש שלכם, ואז לוחצים על הדברים שלי, ואז לוחצים על הפרויקט שאתם רוצים להמשיך, ולוחצים כאן על הבית פנימה. אפשר גם בדף הקודם ללחוץ פשוט על הבית פנימה, ואתם ממשיכים לנקודה שבה הפסקתם. אם אתם לא רשומים לסקרץ' ואתם רוצים להמשיך פרויקט קיים, אתם לוחצים על קובץ, ואז על טעינה מהמחשב שלך, ואז מעלים את הפרויקט ששמרתם בעבר במחשב. כמובן, שתמיד כדאי להיות מחוברים לסקרץ', כי זה ישמור לכם דברים אוטומטית במשתמש שלכם, וכמובן, תמיד צריך לתת שם לפרויקט. אתם תמיד תקבלו את השם הזה, תמיד תמחקו את זה ותרשמו את שם המשחק שאנחנו בונים באותו רגע. עכשיו עוד כמה דברי בסיס בסקרץ'. פה אנחנו רואים את כל הדמויות שהוספנו לפרויקט. פה אנחנו מוסיפים דמויות, כמה שבא לנו. אני לוחץ על הכפתור הזה, ואני ממש יכול להוסיף כמה דמויות שאני רק רוצה. אני יכול לערוך את הגודל של הדמות, אני יכול לערוך את הכיוון של הדמות, ואני אפילו יכול לערוך את השם של הדמות, נקרא לה יוספה. פה אנחנו מוסיפים כמה רקעים שרק בא לנו, ואם אני רוצה למחוק רקעים שהוספתי, אני צריך ללחוץ כאן על הבמה, ואז ממש כאן על רקעים, ואני יכול לראות את כל הרקעים שהוספתי, ולמחוק אותם אם לא בא לי. אם אני רוצה לתכנת דמות ספציפית, אני צריך ללחוץ עליה, אני צריך לחזור חזרה לדף הקוד, וממש כאן אנחנו עושים את כל התכנות. הפאזלים של התכנות מסודרים על פי צבעים ורשום בהם בעברית, אז יהיה לכם די קל לעקוב ולהעתיק ממני. אם עשיתי לדוגמה איזשהו תכנות לחתול, נגיד כאשר לוחצים על דגל ירוק, לעולמים, קפוץ אל מיקום אקראי, אני רק צריך להפעיל את המשחק, ואז החתול לעולמים יקפוץ על מיקומים אקראיים במסך, עד שאני אעצור אותו, כי אי אפשר להתחיל ככה את השיעור בלהתעלל בחתול. כאן אני עושה את הבמה קטנה ובינונית, כאן אני עושה מסך מלא ויוצא ממסך מלא, כאן בפלוס והמינוס אני משנה את הגודל של בלוקי התכנות שלי, וכל שינוי שאני עושה בפרויקט, תמיד מאוד מאוד מומלץ ללחוץ כאן על קובץ, ללחוץ שמור עכשיו, ולראות את ההודעה כאן פרויקט נשמר, כדי שתדעו שאתם לא מאבדים שום דבר אף פעם. אז זה היה כל הבסיס שצריך לדעת לגבי סקרץ'. המשימה הקטנה שלכם עכשיו, רק כדי לראות שהבנתם, היא לשים כאן 3 דמויות. אם בטעות היה לכם דמות אחת אקסטרה, אז בואו נמחק את יוספה, יוספה. אני רוצה שיהיו לכם כאן רק 3 דמויות, ולתכנת את כולן בדיוק בצורה הזו. כאשר לוחצים על דגל ירוק, לעולמים, קפוץ אל מיקום אקראי. תעתיקו את זה ממני, שימו לב לצבעי הבלוקים ולמה רשום בתוכם ממש טוב. גם הדמות הזאת צריך להיות לה, כאשר לוחצים על דגל ירוק, לעולמים וקפוץ אל מיקום אקראי, וגם הדמות הזאת, כאשר לוחצים על דגל ירוק, לעולמים, קפוץ אל מיקום אקראי. תפעילו כדי לבדוק אם עובד, ואם כל הדמויות שלכם משתגעות בצורה כזאת מחרופנת על המסך, אז זה אומר שהכל עובד ואתם מוכנים להתחיל ללמוד סקרץ', ונתראה בשיעור הבא. הצליחה וברוכה, ביי ביי.